הזמן הפעם שנדבר עליו הוא העבר הפשוט, וזה יהיה נושא השיעור. עד כה למדנו שני זמנים. למדנו את זמן ההווה הפשוט ואת ההווה הממושך. אז כמו בזמני ההווה, גם בזמן עבר, באנגלית יש מספר סוגים, וצריך לדעת מתי משתמשים בכל סוג. היום אנחנו מתמקדים בזמן העבר הפשוט, ובסרטון הזה אנחנו נדבר על משפטים שאין בהם פעולה. זאת אומרת שאנחנו צריכים לעשות הפרדה כשמדברים על משפט שיש בו פעולה בעבר ומשפט שאין בו פעולה בעבר. מה שכן אני רוצה להזכיר שחייב להיות פועל. פועל יהיה בכל משפט באנגלית, בלי שום קשר אם נעשית פעולה או לא. בעבר הפשוט אני צריכה להשתמש בביטויי זמן שמגדירים בדיוק מתי נעשה הדבר שאני מדברת עליו. אז אני אשתמש בביטויי זמן כמו yesterday, אתמול, last week, שבוע שעבר, 2 minutes ago, לפני 2 דקות, או in 2000, שזה בשנת 2000. מה שמרקרתי באדום, המילה last, יכולה תמיד לציין את הביטוי הזמן של העבר. אז זה לא חייב להיות last week, זה יכול להיות last year, last month. וגם המילה ago יכולה תמיד להיות a year ago, a month ago, וגם מציינת את זמן העבר הפשוט. אז שוב, בואו נראה רק שאנחנו מבינים שמדברים על משפטים שהם ללא פעולה, ואנחנו חייבים לזכור שבכל משפט באנגלית חייב שיהיה פועל. אז לא להתבלבל בין פועל לפעולה. יש פעלים שאליו דווקא מבצעים פעולה. אז יש לנו משפטים באנגלית שאין לנו פעולה, אבל יש לנו פועל, ואנחנו משתמשים בפועל, בפועל B, M, E, Z, R, ובמקרה שלנו בעבר, תכף נראה איך אנחנו משנים אותם. אז בואו נזכר רגע מהו הפועל B, כפי שאמרתי לכם קודם, M, E, Z, R, אנחנו מחלקים את הפועל B, I מקבל M, he, she ו-E תקבלו is, ו-we, they ו-you מקבלים R. פירוש הפועל B, בעברית זה להיות, ובמשפטים כשאנחנו מדברים בשפה שלנו בעברית אנחנו לא חייבים להשתמש במילה הזאת להיות. באנגלית אנחנו כבר דיברנו בכיתה שאנחנו חייבים תמיד להגיד את המילה להיות במשפטים שאין להם פעולה, וכשאני מדברת עכשיו על זמן עבר אז אני צריכה לשנות בעצם את המילה להיות, ובעבר שלה היא תהיה היה. זאת אומרת, אם אני רוצה לומר הילד שמן, הילד להיות שמן, בעבר זה יהיה הילד היה שמן. הילדה שמנה, הילדה הייתה שמנה. אנחנו מחליפים את הפועל B לשני פעלים שונים אחרים. M ו-is הופכים להיות was, והפועל R הופך להיות where. לא להתבלבל, זאת לא מילת שאלה, זה לא WH, זה פשוט מילה אחרת, חדשה. אז במקום לומר I am, אני עכשיו משהו, אני להיות משהו, אני אומר I was. למשל, I am a teacher, אני אוכל לומר I was a teacher. She is young, she was young. והפועל R שהופך להיות where, אני אוכל להגיד we are teachers, ובעבר אני אוכל לומר we were teachers. בואו נראה איך אני מחליפה משפט מהווה לעבר. יש לנו את המשפט The women are here, הנשים כאן, ואני רוצה בעצם לומר שהנשים היו כאן. אז אני משנה את הפועל R לפועל where, ואז יוצא לי The women were here. אותו דבר, The boy is fat, הילד שמן, אני רוצה לומר הילד היה שמן, אז אני אחליף את הפועל B ל-was. The boy was fat. בשלילה אני מוסיפה את המילה not. אני מצרפת לפועל was את המילה not, ויכול להיות was not או wasn't. לפועל were אני גם מוסיפה not, ובמקום were not אני יכולה לומר weren't, ואני לא חייבת, אני יכולה להשתמש במשפט המלא was not or were not, wasn't or weren't. אז בואו נראה משפט, the boy was not fat, או the boy wasn't fat, אותו דבר. The women were not here, או the women weren't here. בשאלת yes no, שהתשובה היא כן או לא, אני
מעבירה את הפועל בי לתחילת המשפט. קודם אני אומרת את ה-was or where, אחר כך את הנושא, subject. אז יש לנו את המשפט was the boy fat last year? האם הילד היה שמן שנה שעברה? Or were the women here 2 minutes ago? האם הנשים היו כאן לפני 2 דקות? Was my mother sad yesterday? האם אמא שלי הייתה עצובה אתמול? Or were you at school 2 days ago? האם היית בבית ספר לפני יומיים? תשימו לב שכשאני מעבירה את הפועל בי לתחילת המשפט בשאלת yes, no, הפירוש שלו בעברית כביכול הופך להיות אוטומטית להאם, למילת שאלה. בשאלות מידע, שאלות WH, אני קודם כל אכתוב את מילת השאלה WH, was aware, ואת הנושא. When was the boy fat? Where were the women 2 minutes ago? Why was my mother sad yesterday? Or how was school 2 days ago? זאת אומרת, קודם כל מילת השאלה, אחר כך את הפועל בי ואת הנושא. בשאלות נושא, שאלות מידע שהם הוא, שאלת נושא, התשובה היא נושא המשפט. אני קודם כל אכתוב הוא ואת הפועל בי was. תמיד השאלה תהיה ביחיד. The boy was fat last year. Who was fat last year? The women were here 2 minutes ago. Who was here 2 minutes ago? וזה אותו דבר כמו בעברית, כי כשאני רוצה לומר אנשים היו פה לפני 2 דקות, אז אני אשאל מי היה פה, לא אשאל מי היו פה. השאלה שלי, כשאני מדברת על המילה מי, תמיד תהיה ביחיד, כי אני כביכול לא יודעת את התשובה, אני לא יודעת שהתשובה תהיה ברבים או יחיד. בואו נתרגל, יש כאן משפטים, משפטים האלה רשומים בהווה, אנחנו נהפוך אותם לעבר, נהפוך אותם לשלילה, לשאלת yes no ול-WH. מה שמסומן באפור, זאת בעצם התשובה שעליה אתם צריכים לבסס את השאלה שלכם. אז המשפט הראשון, my sister is a nice girl, his parents are very busy at work, the cats are in the tree, my friend and I are in a concert now, Yoni is sad because he is outside. אז הנה התשובה למשפט הראשון. My sister is a nice girl. אני רוצה לומר את זה בחיוב בעבר. My sister was a nice girl. בשלילה, my sister wasn't a nice girl. Or my sister was not a nice girl. בשאלת yes no זה יהיה was my sister a nice girl. וב-WH זה how was my sister? המשפט השני, his parents are very busy at work. בעבר, his parents were very busy at work. בשלילה, his parents weren't busy at home. At work. בשאלת yes no, were his parents busy at work? או ב-WH, were his parents busy? המשפט השלישי, the cats are in the tree. אנחנו שאומרים בעבר, the cats were in the tree. The cats weren't in the tree. Were the cats in the tree? Or who was in the tree? תשימו לב שפה מדובר ב-WH, בשאלת נושא. אנחנו שואלים מי היה בעץ, ובעצם התשובה שלי היא ברבים, אבל השאלה תמיד ביחיד, אתם צריכים לזכור את זה. משפט הבא, my friends and I are in the concert now. My friend and I were in the concert yesterday. אני צריכה להחליף את הביטוי הזמן now. My friend and I weren't in a concert yesterday. Were my friend and I in a concert yesterday? Or when were my friend and I in a concert? למשפטים שיש בהם את הכינוי הגוף I, תמיד יש איזושהי בעיה כשהופכים את זה לשאלות. אז נכון, אתם יכולים גם להגיד, were my friend and you in a concert, or when were my friend and you in a concert, במקום לשאול שאלה על עצמי. אני יכולה לשנות את I ל-you. והמשפט האחרון, Yoni is sad because he is outside. Yoni was sad because he was outside.
Yoni wasn't sad because he wasn't outside. Was Yoni sad because he was outside? ו-WH יהיה Why was Yoni sad? אנחנו בעצם מסכמים את השיעור של past simple, של העבר הפשוט שמתייחס למשפטים ללא פעולה, ובמקרה הזה כמו שאמרנו אנחנו משתמשים בפועל B. אז הכנתי לכם כאן את הטבלה שכתוב לכם בדיוק איזה כינוי הגוף מקבלים איזה פועל, I, he, she ו-it מקבלים was, you, we ו-they מקבלים where, ואת זה אתם צריכים לדעת בעל פה. Thanks for watching. I'll see you in class.